יש בחינה של, של הצדיקים שזכו לעבוד ולהגיע מכוח עצמם ויש נשמות שזה אנחנו שאנחנו לא משנה לאן נפלנו לא משנה איפה ירדנו אנחנו נגיע לאותו מקום אבל על, על ידי התקשרות של עם הצדיקים אמרנו לפני כמה זמן היינו שאלה מאוד יפה ב, ששואל בעל הלשם שבו בהחלמה. יש נשמות שמגיעות לתיקון שלהם אז הנשמות של הצדיקים על ידי שהם זכו לעבוד מצד עצמם. אבל יש נשמות, וזה הדור שלנו, רובנו, כמעט כל הדור, אולי חוץ מכמה יחידים, רוב הדור, לא יכולים להגיע לתיקון בלי הצדיק. אנחנו צריכים את הצדיק. אומר, שואל על יש שבו והחלמה, שאלה על הדבר הזה. אומר, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יראה את שלמות הבריאה, ולא יהיה קנאה בין אף אחד. זה נקרא, לא יהיה קנאה במעשה בראשית. הכוונה, שאף אחד לא יהיה לו טענה. על המציאות שלו ועל הדרך שהוא, שהוא הגיע לתיקון שלו. הוא שואל על אשם שבו והחלמה, למה לאלה שהיו צריכים את הצדיק, לא, אין טענה לקדוש ברוך הוא, הנה הוא יותר טוב ממני, הוא זכה בכוח עצמו, אני לא זכיתי בכוח עצמי, אני הייתי צריך את הצדיק כדי להגיע לתיקון שלי. לכאורה יש פה איזה אי שוויון, איזה, איזה חוסר שלמות בב, בב, בבריאת העולם, בת, בתיקון השלם של העולם. ככה שואל בעל אשם שבו והחלמה. הוא אומר דבר נפלא מאוד, אשם שבו והחלמה אומר פה יסוד נפלא מאוד. הוא אומר, מה התלמיד, התחתון, מה הוא ראה? שכל עשייתא דשמיא שלו באה בכוח העליון, הצדיק, נכון? שהקדוש ברוך הוא תיקן אותו, השפיע עליו, אבל בכוח מי? בכוח העליון. זאת אומרת שהתחתון, האדם היותר נמוך, טוען טענה. כל מה שזכיתי להגיע לזה, זה לא, זה לא כמו שהוא. הוא זכה בכוח עצמו, ואני לא זכיתי בכוח עצמי, אין פה שוויון. זה, זה נקרא קנאה ומעשה בראשית. אומר בעל הלשש בו בהחלמה, זה טענת התחתון. מה העליון אומר? מה העליון אומר? אני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא. אבל למה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא? רק בזכות התחתון. רק אם לא היה את התחתון, לא הייתי מקבל מהקדוש ברוך הוא. אז כמו שהתלמיד, החסיד, צריך את הצדיק, שיש, שהקדוש ברוך הוא ישפיע לו ויתקן אותו, כך הצדיק צריך את, את התלמיד ואת החסיד כדי שהוא יגיע לתיקון שלו. זה אומר בעל הלשש בו בהחלמה. איפה מצאנו את הדבר הזה? רואים, בשעה שמשה רבנו, היה חטא העגל, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? לך רד כשיחת עמך. אומר רש"י, כלום נתתי לך גדולה בשביל עצמך? מה אתה חושב שעלית להר סיני בשביל עצמך? כל מה שעלית להר סיני לקבל את התורה, אתה יודע למה זה? זה בשביל עם ישראל. הם לא ראויים? תראה, גם אתה לא ראוי. אז אומר אלה שיש בו החלמה, ואז נראה, וזו ההשגה של ה... של ה... שתהיה לעתיד לבוא, שבעצם... כל יהודי היה צריך כל יהודי. אין כזה דבר. אף אחד, אין מצב שיש איזה יהודי אחד שלא היה צריך את זולתו. כמו שאנחנו צריכים את הצדיק, ככה הצדיק גם צריך אותנו. ואז זה בעצם שלמות של, של בריאת העולם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.